эфире «Итоги недели» – программа актуальных и политических событий на канале Кнессет. С вами Ноа Лави. Здравствуйте. Наряду с началом летней сессии в Кнессете состоялось экстренное заседание комиссии по алие интеграции в связи с изменением правил упрощенной репатриации из России и Беларуси. Подробности мы узнаем у главы комиссии, депутата партии НДИ Удеда Форера. На фоне продолжающихся переговоров у президента в отношении компромисса по реформе судебной системы обсудим статус юридического советника правительства с Мишей Линецким, автором цикла онлайн-лекций о юридической реформе. И все это в нашей программе прямо сейчас. Во вторник, 2 мая, в Кнессете состоялось экстренное заседание комиссии по алиинтеграции. Причина – отмена послаблений для прибывающих из России и Беларуси, введенных с началом войны в Украине. С нами в студии глава комиссии по алиинтеграции, депутат партии НДИ Одет Форер. Шалом рав, Адони. Шалом рав. אז בעצם מה שקרה זה שמשרד העלייה והקליטה שינה את הנוהל הזה, נוהל עלייה מזורזת, ובעצם לא הודיע לאף אחד. ואנשים גילו את זה דרך השמועות, אמרו להם בקונסוליה, העיתונאים גילו את זה דרך האנשים, פנו למשרד העלייה והקליטה, ואז זה פורסם. האם הדבר הזה חוקי? לשיטתי הדבר הזה הוא לחלוטין לא חוקי, הוא לא עומד בשום סטנדרט של מנהל תקין, של עבודה של שלטון מול אזרחים. יש פה הבטחות שלטוניות והודעות שלטוניות שיצאו, שאמרו לאנשים, יש מסלול מהיר, אפשר להגיע לכאן. ההודעה על ביטולו יצאה כאילו כדי שאף אחד לא יראה אותה ואף אחד לא יספר עליה. משרד העלייה והקליטה הוציא איזושהי הודעה לסניפים בערב הפסח, כך נחשף בוועדה שלי בדיון שאני קיימתי, על משהו שקורה מיד אחרי הפסח, כשדה פקטו הם התחילו להפעיל את זה כבר מהראשון באפריל, ואנשים שהגיעו לכאן מתוך הבנה שגם יש להם הקלות מסוימות של רשות האוכלוסין, גם יש להם מסלול ירוק, גילו שאין להם מסלול ירוק. ההתנהלות, עכשיו אני לא מדבר על הנושא עצמו, רק ההתנהלות, עצם העבודה בשיטה הזאת היא פסולה לחלוטין, לא עומדת בשום סטנדרט, בוודאי לא בסטנדרט משפטי של מנהל תקין. אז בוא נשאל לך אחרת. האם זו אולי לא פשלה מנהלית, אלא משהו שמעורבת שם פוליטיקה גדולה? מעורבת באופן ברור, חד וללא שום ספק, פוליטיקה של רצון לצמצם את העלייה למדינת ישראל ממדינות מסוימות. רק? או שזה מדובר גם ניגוד אינטרסים עם פוטין, שכבר מזמן טען שבעצם פעילות של הסוכנות מפריעה לו. לא, רק ממדינות מסוימות ורק כאינטרס פוליטי. אני צריך לחבר את כל הנקודות גם יחד. אני רואה את חבר כנסת שמחה רוטמן, יושב ראש ועדת חוקה, יושב מול נציגים של הסוכנות היהודית והקונגרס הציוני מצפון אמריקה, ומספר להם שהשינויים המתוכננים בחוק השבות בסעיף הנכד לא יפגעו ביהדות ארצות הברית. למי אתה מכוון? רק אנחנו רוצים לפגוע בקהילות היהודיות ברוסיה, אוקראינה, בלרוס והמדינות דוברות רוסית. אני מחבר עוד נקודה. אני רואה את ההחלטות האלה שהמשמעות שלהם היא דה פקטו צמצום העלייה מרוסיה ובלרוס. ללכת ולדרוש אפוסטיל מאזרח המדינות האלה שרוצה לעלות לישראל ולשלוח אותו למשרד המשפטים, קל וחומר אם הוא אזרח שעבר למדינה שלישית ועכשיו אין לו את היכולת להשיג את כל המסמכים האלה, המשמעות היא שאומרים לו, אל תבוא. אני מסתכל על האולפנים ללימודי עברית של העולים שכבר נמצאים כאן. עם תור שהוא באמת אחד הארוכים שידענו אי פעם. אגב, למיטה ידיעתי, עכשיו מתחילה עוד שביתה של מורי אולפנים, כן, שבעצם היום אנשים יישארו גם קיימנו, בלי יכולת לסיים את האולפן. אני קיימתי כבר 7 דיונים בוועדה. עדיין אני מקבל את אותן תשובות עמומות, גם ממשרד האוצר, גם ממשרד העלייה והקליטה, וגם ממשרד החינוך, שאומרים, אנחנו מחכים לתקציב. חבר'ה, אתם מחכים, מחכים, בינתיים העלייה לכאן ממשיכה. אם אני מסתכל על שנה שעברה למעלה מ-70,000 עולים, השנה צפויים גם קרוב ל-70,000 עולים, התור רק ילך ויתארך. המשמעות היא להשאיר את העולים בלי פרנסה, להשאיר אותם בלי שפה, מתוך רצון שאולי הם יעזבו כאן. זאת הפעם הראשונה, ואני אומר את זה בצער, אני אומר את זה בכאב, שבמדינת ישראל מכהנת ממשלה ששמה למטרה לחסל את העלייה לישראל ממדינות דוברות רוסית. אבל השר אופיר סופר קיבל תוספת תקציב של כ-200, אפילו יותר מ-200 מיליון שקלים לצורכי המשרד, והייתה שם טענה שזה בעצם לחיזוק העלייה, אז מאיפה חיזוק העלייה? אז בואי תסתכלי מה עושים עם התקציב. הוא הודיע גם לחברה לעידוד עלייה, חברת אופק ישראלי, שהיא בבעלות הסוכנות היהודית ומתוקצבת על ידי מדינת ישראל, הוא הודיע שהוא יחתוך את התקציבים
לעלייה, לעידוד העלייה ממדינות דוברות רוסית, יחתוך אותם לסדר גודל של 2-3 מיליון שקלים, ויכפיל וישלש את התקציבים למדינות דוברות צרפתית ואנגלית. שמשם משמע, אני יודעת שמגיעים שלו, אחוזים אלפים, בודדים. אלפים בודדים, ולא רק שזה משם מגיעים אלפים בודדים. אנחנו נמצאים היום בתקופה שבה יש הזדמנות. יש הזדמנות של גידול מאוד גדול בעלייה מהמדינות האלה. אני חושב שזה אינטרס של מדינת ישראל. אני קיינתי כמנכ״ל משרד הקליטה. וכשאתה מחליט להקצות את המשאבים שלך, אתה מקצה אותם גם לפי פוטנציאל. ובתקופתי, ב-2014, ראינו וזיהינו שיש פוטנציאל בצרפת, והשקענו שם יותר כסף. אז באמת נתנו גידול לתוספת להשקעה בעידוד עלייה מצרפת, והמספרים באמת גדלו לכמעט פי ארבעה. למה? כי זאת הייתה התקופה הנכונה. היום אפשר להביא יותר עולים ממדינות חבר העמים לשעבר. אנחנו יכולים, אנחנו נמצאים במספרים גבוהים, אנחנו יכולים להיות במספרים גבוהים עוד יותר. אז בעצם אתה אומר שהמסר זה שאנחנו רוצים עולים, אבל לא את העולים האלה. כך, חד משמעית, אני מחבר את כל הנקודות. הצמצום בתקציבי עידוד עלייה מהמדינות האלה, החסימה של האפשרות שלהם להגיע לכאן, והקשיים הבירוקרטיים שעושים דווקא לעולים האלה, צמצום המורים באולפנים והאפשרויות בעצם של הלימודים באולפנים, ו מכאן גם אפשרויות התעסוקה של העולים שמגיעים לכאן, ובסוף בסוף, כמובן חוק השבות, הם אומרים את זה בגלוי, לא יפגע בעלייה מארצות הברית וצרפת, אנחנו מכוונים לכיוון מדינות מסוימות, מדיניות גזענית, מדיניות מפלה, שלא עומדת בשום סטנדרט לא משפטי, אבל בוודאי שגם לא בסטנדרט ציוני. זה פעם ראשונה שהממשלה פועלת נגד הציונות. אז אני פניתי כמובן למשרד העלייה והקליטה ושאלתי אותם, האם קודם כל מוצהר שההחלטה הזאת התקבלה בשיתוף פעולה עם הגורמים הרלוונטיים. לשאלתי מי הם הגורמים הרלוונטיים, עדיין לא קיבלתי את התשובה. מה אתה יודע על זה? אני קיימתי על הנושא. סוכנות, נתיב, היו מרועבים בכך? אנחנו, זו החלטה שהם באמת תמכו בה? אני קיימתי השבוע דיון מיוחד בוועדה, ממש דיון חירום, נוכח ההחלטה השערורייתית הזאת. ועלו משם דברים מאוד מאוד קשים, שאני חושב שגם בוודאי מבקר המדינה עוד יגיע לשלב שהוא יבדוק את זה. לא יתקיים שום דיון מקצועי אמיתי עם הגורמים המקצועיים הרלוונטיים באופן גורף. זאת אומרת, הסוכנות היהודית בכלל לא שותפה בתהליך. אף אחד לא התייעץ איתה, למרות שעל פי האמנה בין מדינת ישראל לבין הסוכנות היהודית והמוסדות הלאומיים, יש חובת היוועצות בנושא הזה, לא התקיימה חובת ההיוועצות. אני הולך לשלב הבא. הגורם המקצועי הרלוונטי לגבי כל הנושאים האדמיניסטרטיביים, זה נתיב, משרד ראש הממשלה. נתיב נתן המלצה שלא לשנות את תנאי בדיקת המסמכים, כפי שהיא היום לעולים מהמדינות האלה, נוכח הקשיים הקיימים. ובסוף, הגורם המקצועי פועל נגד, זאת אומרת, הגורם המחליט פועל נגד ההמלצה של הגורם המקצועי, ומכאן גם המסקנה שלי, כשאני שוב חוזר לכל הנקודות שאני מחבר אותם יחד, יש כאן החלטה פוליטית, יש כאן החלטה נקודתית, שהממשלה סימנה את העולים ממדינות חבר העמים לשעבר. במשרד העלייה והקליטה אומרים, די במידת הצדק, שברוסיה לא מתנהלת מלחמה בשטחה, ולכן, כשמדינת ישראל שופכת כסף, כביכול, על התהליך הזה, וזה לא מעט כסף, מהתקציב, עדיף להפנות את הכסף הזה לקליטת העולים פה בישראל, מאשר לשפוך אותו על התהליך שממילא מתקיים, מכיוון ש ברוסיה לא מפציצים את הלשכת של הסוכנות, ולכן הם יכולים עדיין לקבל את כל המסמכים ולעלות אז. אז זה ייקח לא חודש, זה ייקח קצת יותר. אז זה מצביע על כך שהמשרד מנותק לחלוטין מהמציאות בשטח. היום מאזורים מסוימים ברוסיה, אם אני רוצה להוציא אפוסטיל, אני חייב לנסוע למוסקבה, לפעמים זה מרחקים של 1,000-1,200 קילומטר, ולשעות שם ולחכות גם 30 יום כדי לקבל את האפוסטיל. הם לא מודעים לזה? יותר, אז זה מה שאני אומר, הם מנותקים לחלוטין, הדברים האלה עלו בוועדה. יותר מזה, אם אני מדבר על אוכלוסייה שנמצאת, רוסיה היא מדינה שנמצאת במלחמה. זה שהמלחמה לא מתנהלת בשטח רוסיה, השאלה היא לא אם אתה בורח מהפצצות, יכול להיות שהאזרחים רוצים לעזוב מסיבות אחרות, ומסיבות אחרות הממשלה שם לא רוצה שהם יעזבו. אני רק אזכיר שיש חובת גיוס היום ברוסיה, אני יכול למצוא אנשים שפשוט הופכים אותם לעריקים בעל כורחם. זאת שערוריה שאין כדוגמתה. אני ממש מרגיש שזו בגידה בעם היהודי. צריך לזכור, מדינת ישראל היא מדינת העם היהודי בכל העולם. אנחנו המקום שבו יהודים והעם היהודי מכל העולם, צאצאים של יהודים, יכולים לבוא אליו, והם יודעים שכאן יש להם מקלט, זאת המדינה שלהם, וזאת הפעם הראשונה
שבתקופות קשות, זאת אוכלוסייה שנמצאת בתקופה מאוד מאוד קשה, מאוד מסוכן, גם צריך להבין על איזה שלטון, כאילו אנחנו, זאת מדינה עם שלטון מאוד מאוד ריכוזי שם. נכון, אז, אבל גם נשמעת ביקורת על כך שאנשים מגיעים לישראל, ומשתמשים בישראל בתור תחנת ביניים, לוקחים סל קליטה, מקבלים דרכון ומשכים הלאה. אז גם זה מנותק מהמציאות, הרי אתה לא יכול לקחת סל קליטה, סל הקליטה ניתן לך בפעימות, והוא ניתן לך רק כשאתה שוהה בארץ, ואם אתה לא שוהה בארץ הוא נשלל ממך, או שהוא נרשם לך כחיוב וכחוב, שאם תעבור בארץ שוב, אתה תשלם אותו, אבל תראי את האבסורד. אתה לא נותן לבן אדם שעלה לכאן אולפן, אתה לא מאפשר לו תעסוקה איכותית בגלל שהוא לא לומד עברית, סל הקליטה שלו נגמר, את מענק ההסתגלות לעולים מרוסיה ואוקראינה, ביטלה הממשלה הזאת, מענק שאנחנו נתנו בממשלה הקודמת, אנשים לא מצליחים להתפרנס כאן, לא מצליחים לחיות כאן, לא מצליחים ללמוד עברית, הם אגב מקבלים, לצערי, במדינות אחרות באירופה, כמו גרמניה, הם מקבלים תנאים יותר טובים. זה אבסורד. האבסורד הוא שמדינת ישראל, במקום להילחם על האוכלוסייה הזאת, צריך להבין גם, העלייה הזו היא עלייה מבורכת, היא עלייה משכילה, היא עלייה צעירה, היא עלייה של באמת חבר'ה שיכולים לתרום למדינת ישראל עוד מעבר לעלייה עצמה, רפואה, מדע, הנדסה, ומדינת ישראל פשוט אומרת להם לא, כשמדינות אחרות מחזרות אחריהם. אז מה בעצם אתה מתכוון לעשות בנידון? תראי, אנחנו במובן הזה דרשנו, ועברנו החלטה שהממשלה תשנה ותחזור בה מההחלטה שלה. גם חשפנו, אגב, ויאמר לי, בעקבות הדיון, ברשות האוכלוסין הודיעו, זה גם חשוב שהמאזינות והמאזינים שלנו, הצופות והצופים, ידעו, רשות האוכלוסין הודיעה שכל מי שיגיע לישראל עד 31 במאי, עדיין יבדקו אותו לפי הכללים הקודמים. זאת אומרת, הוא לא יצטרך להביא אפוסטיל. זאת בשורה חשובה, ואנחנו רוצים שזה יימשך גם מעבר, אבל קודם כל, לפחות כל מי שכבר נמצא בארץ, וגם מי שיגיע לכאן, מחר בבוקר או עד 31 במאי, לא יהיה חייב באפוסטיל. אנחנו מתכוונים להילחם על כך שהתנאים האלה יימשכו. המצב לא השתנה. המצב במדינות האלה, אם אני משווה אותו לשנה שעברה, לא השתנה, אם כבר אולי, השתנה לרעה. אני רוצה למשוך אותך קצת לכיוון הפוליטי. בכל זאת, אי אפשר להתעלם מהמציאות שלנו. אנחנו רואים שהשיחות בבית הנשיא לא רק תקועות, גם יש סקנדלים בדרך, ולאן זה הולך הדבר הזה? זה ברור לחלוטין שלא יצא שום דבר מהשיחות האלה. ברור לחלוטין שנתניהו ישתמש בשיחות האלה רק כדי לנסות למסמס את המחאה ולהשתיק אותה כדי שיוכל לעבור כמה שיותר מהר לרפורמה המשפטית. אבל הנה, שבוע 20 המחאה לא נראית מושתקת לחלוטין. בסדר, הוא לא מצליח להשתיק בין היתר כי אנחנו נלחמים על כך. אנחנו הודענו איך שהתחילו השיחות בבית הנשיא ובמקביל נתניהו הניח את החוק על שולחן הכנסת. תביני, אנחנו נמצאים היום במצב שגם היום, אם נתניהו יחליט שהוא רוצה להצביע על החוק, תוך שעה הוא שם את החוק על השולחן. ואנחנו סירבנו לנהל מסע ומתן בתנאים האלה ואמרנו, הוא מרמה, הוא עושה בסך הכל ריקוד כדי לנסות ולהשתיק. כמה זמן אתה נותן לדבר הזה? אני לא, זה פשוט לא יקרה. הוא ימשוך את זה עד התקציב. הוא רוצה להעביר את התקציב עד סוף חודש מאי. זאת המשימה המרכזית שלו. מיד אחרי העברת התקציב הוא יחזור לטפל במשימה של הרפורמה או המהפכה המשטרית הזאת שתיתן לו את הכוח לשלוט על בתי המשפט, וכך לפתור גם את העניינים, גם האישיים שלו, גם של השותפים שלו כמו אריה דרי וכמו אחרים, חוק הגיוס וכו'. אנחנו טוענים שהסיפור כרגע וכתוצאה מההפיכה הזאת, יצאו כל השדים מהבקבוק. הדבר הזה נחשף. מדינת ישראל לא יכולה להמשיך לפעול ולהתנהל כפי שהתנהלה קודם. זה הזמן לחוזה חברתי חדש. חייבים לכונן חוקה, לקבוע שמפרידים בין הדת למדינה, ושמייצרים, אם אנחנו דנים עכשיו בחוק הגיוס, גיוס לכולם. כל אזרח ישראלי, כל אזרח... איך חוקה בסיטואציה הזאת? הסיטואציה הנוכחית של נתניהו יש כל כך הרבה אצבעות בכנסת. יש לו אצבעות בכנסת, אין לו את הציבור. הציבור כולו זועם על התהליך הזה. הציבור כולו זועם על כך שגורמים בכירים בממשלה אומרים חצי מהעם ישרת בצבא וחצי מהעם ילמד תורה. ואנחנו צריכים ללכת למהלך שבו כל אזרח ישראלי, לא משנה אם הוא ערבי, יהודי, חילוני או דתי, מתגייס, עושה שירות צבאי או לאומי ואחר כך ממשיך. בלי חובות, אין זכויות. אתם לא יכולים לבקש את כל הזכויות שלכם, את ביטוח לאומי, את ההטבות שלכם, את מערכת החינוך שלכם, אבל מהצד השני, את החובות אתם לא מוכנים לקיים. אזרח ישראלי יקבל את כל החובות, יקבל גם את כל הזכויות. מי שלא רוצה, פשוט לשלול ממנו את הזכויות. אבל אם זה יקרה על ידי הפעלת הממשלה הנוכחית והממשלה החדשה, כן, לא נתניהו מוביל את המהלך הזה. אני מעריך שהממשלה הזו לא תוכל להמשיך להתקיים. הם לא יכולים לרבע את המעגל, להפוך אותו לריבוע, כשהם התחייבו על כל כך הרבה כספים שאין מאיפה לשלם אותם. מה זה התפוצץ מבפנים, אתה אומר? זה כבר מתפוצץ מבפנים. תראי, רק 100 רקטות נורו על יישובי הדרום. רק. הממשלה הזאת, שהבטיחה מדיניות ביטחונית
ימין, איזה מדיניות ימנית ואיזה מדיניות ביטחונית, אנחנו רואים תגובה רופסת, מבליגה, דלה כנגד ההפגזות האלה, אז את רואה גורמים בממשלה כועסים, את רואה חברי כנסת יורדים לסדרות, מחרימים הצבעות, זה רק ההתחלה, גם בתקציב, הם לא יוכלו להגשים את המשאלות של כולם. כל אחד דורש לו מיליארדים, בסוף צריך לשלם את המיליארדים האלה, מאיפה? וזה כל זה קורה, כל זה קורה כשהכנסות המדינה קטנות, התקציב שהגישו לכנסת הוא מנותק מהמציאות, הוא מנותק ברמת הגירעון שהם מציגים שם, הוא מנותק ברמת מקורות ההכנסה שהם מציגים שם, ולכן אני לא יודע אם הם לא יצטרכו לשנות אותו עוד לפני שהם מצביעים על התקציב, מה שיגרור אוטומטית מריבות פנימיות. להגיד לך אם הוא יעבור או לא, אני לא יודע להיות נביא. אני רק אומר, מכלול הבעיות של הקואליציה הזאת לא מאפשרות לה להמשיך להתקיים, והעובדה היא שאנחנו רואים את זה בניהול המדינה. המדינה הזאת נכשלת בניהול שלה הכלכלי, עליות המחירים שוברות את כל השיאים, היא נכשלת בה... אחרים, כן. נכשלת במדיניות הביטחונית שלה, אנחנו רואים את המצב הביטחוני הכי גרוע שידענו בשנים האחרונות, וגם במדיניות החברתית, ראינו את זה בהקשר של עלייה וקליטה. אנחנו עכשיו רואים את נסיקת מחירי חלב, מוצרי חלב, שזה פוגע כמובן כרגיל בשכבות החלשות, קודם כל, שכבות החלשות האלה בין היתר זה מצביעי מפלגות החרדיות. אבל תראי, אם הייתי חושב שהמפלגות החרדיות בכלל חושבות על הציבור שלהם, אז היינו חיים בעולם אחר. הן חושבות הפוך מהציבור שלהם, הן רוצות להשאיר את הציבור שלהם עני, נזקק, לכן הן נלחמות על זה שהילדים שלהם לא ילמדו מתמטיקה, אנגלית ומחשבים. למה? כדי שלא תהיה להם פרנסה. הנה, סמוטריץ' אומר שהממשלה שלכם אשמה בזה שעכשיו הכל מתייקר. שר החקלאות לשעבר, מה אתה יכול להגיד? אז אני אומר, חד משמעית, בצלאל סמוטריץ', שר האוצר, פשוט הזניח את הנושא הזה. 4 חודשים הוא לא עשה עם זה כלום. אמרו לו כבר בינואר... מה אפשר לעשות? היה יכול לשבת עם המחלבות, היה יכול לשבת עם יצרני החלב, לגבש הסכמה וגם להשיא תקציבים לטובת העניין הזה. יש עליות שנובעות כתוצאה מדברים אובייקטיביים, כמו עליית מחירי המזון של הפרות, המדינה יכולה לפצות על זה. מהצד השני גם עליית שער הדולר. הרי מזון הפרות מיובא לכאן, משלמים עליו בדולרים, שער הדולר עולה, זה אומר שהעלויות עולות. משרד האוצר יכול לטפל בזה, יכול לעשות הסכם, לתת מענקי התייעלות למחלבות, להגיד להם בואו לא נעשה עלייה כל כך דרמטית. במקום זה, הוא לא עשה שום דבר, הוא ערב לפני פתאום התעורר והבין שיש פה איזושהי בעיה, אז הוא אמר, אני אעשה איזשהו צו שגם יפר הסכם שהמדינה חתמה מול המחלבות, והוא גם פירק את האמון של המגזר העסקי בממשלה, ביכולת לקיים הסכמים איתה, וכתוצאה מזה אנחנו רואים עליות מחירים גם בכל המוצרים הלא מפוקחים. משרד החקלאות לא עשה שום דבר מבחינת ניהול שוק, צריך לפתוח פה את השוק לתחרות, צריך לפרק את התכנון. מדינה לא יכולה להחליט, אני מדינה שמנהלת את משק החלב. זה מתאים למדינות שכבר התפרקו מהעולם, כמו ברית המועצות, כמדינה שניהלה את כל הכלכלה, אז סיפרו לכולם שמנהלים הכל נהדר, אבל חלב לא היה על המדפים. אני לא רוצה להגיע למצב הזה בישראל, למצב הזה הם מובילים אותנו, כי מדינה לא יכולה לנהל לא את החלב ולא את הביצים ולא תחומים אחרים, היא צריכה לתת את המסגרת, והשוק הפרטי צריך לפעול בתחרות. התחרות תוריד מחירים הכי טוב מכל דבר אחר. מה שעשה עכשיו בצלאל סמוטריץ', הוא גרם לנו נזק שנים קדימה, שיקח לנו הרבה זמן לתקן אותו. כי אף אחד לא יעשה הסכם עם הממשלה. כמה זמן? איזה מימדים אנחנו מדברים? תראי, אני לא יודע כמה זמן הממשלה הזו עוד תחזיק, אבל גם אוהבים פה הימורים, כן. גם הממשלה הבאה שתגיע, יהיה לה קשה מאוד להגיע להסכמה מול גורמים חוץ ממשלתיים, כי הם יגידו, מה יעזור? אנחנו מגיעים איתכם להסכמה ואז אתם מפרים אותה. אנחנו פשוט נצטרך לחדש את האמון. זה נכון גם לגבי המשקיעים, גם את האמון במשקיעים. המשקיעים ברחו ממדינת ישראל ב4 חודשים האחרונים כתוצאה מפעולות הממשלה. אנחנו צריכים לשקם את האמון הזה. זה דורש עבודה. אנחנו מקבלים ממש, תראי, תוך 4 חודשים הם הצליחו להשאיר פה ממש אדמה חרוכה. פשוט הרסו הכל. כלכלה שמתרסקת, מחירים שעולים למעלה, וביטחון, וביטחון ש... אתם מוכנים בשביל להחליף את השלטון, אתם מוכנים להרוס את המדינה. אני לא בשלטון, אני לא מנהל כרגע את העניינים. אני יכול להבטיח לך שאם אני הייתי מנהל את העניינים, זה היה נראה אחרת. אני מבטיח לך שאם אביגדור ליברמן היה שר אוצר, היינו רואים את הכלכלה בצורה אחרת. אגב, כשעשינו את זה, קיבלנו את הציונים הכי טובים, לא מהגורמים הפוליטיים, מקרן המטבע הבינלאומית, מארגון ה-OECD, מהבנק העולמי, אלה הגורמים שנתנו את הציונים הגבוהים ביותר לכלכלה הישראלית, שהייתה כלכלה צומחת. אבל הציונים בקלפי, לא קיבלתם. אני את החשבון הפוליטי שלי עושה ואת הטעויות, ועשינו טעויות פוליטיות לאורך הדרך, אבל עדיין, כשאני מסתכל במקרו, מבחינת ניהול, ברור לחלוטין, אגב, לכל אזרחי ישראל היום, שהממשלה שלנו ניהלה נכון גם בביטחון, גם בכלכלה,
יכולה לראות את זה במה שקורה בעוטף עזה. אנחנו לא הבלגנו על בלון תבערה אפילו, והגבנו בעוצמה, ולכן זכינו לשקט. הממשלה הזו רק מבליגה ומבליגה ומבליגה, וסופגת עוד ועוד טרור. טוב, אנחנו באמת דיברנו על זה שמצביעים אחר כך בקלפי, וזה משהו שזו גם מלחמה שצריך לנהל. נכון, אני חושב שהאנשים שלא יצאו להצביע, צריך להבין, יש ציבור גדול שבכלל לא יצא להצביע, וחשב שהכל יהיה בסדר, מבין את המשמעות של ההצבעה. כשאתם לא יוצאים להצביע, אתם בעצם נותנים יותר קולות לאוכלוסיות המאורגנות, לחבר'ה של אריה דרי, לש"ס, ליהדות התורה, הם מוציאים את המצביעים שלהם בהמוניהם, ואחר כך את המחיר משלמים כולם, גם מי שלא הצביע, בסוף צריך לשלם מיסים, וסופג את המצב הביטחוני הגרוע, ואת עליית המחירים בסוכר. כמו כולנו. חבר הכנסת עודד פורר, תודה רבה לך. תודה רבה. Переговоры у президента продолжаются, хоть и не без скандалов. А мы продолжаем обсуждать аспекты реформы судебной системы, вызвавшей массовые протесты, которые продолжаются уже 20-ю неделю. И сегодня мы с Мишей Ленецким, автором цикла онлайн-лекции о юридической реформе, хотим обсудить роль юридического советника правительства и как она может измениться в разрезе возможной реформы. Здравствуйте, Миша. Добрый день. Что и как хотят изменить сторонники реформы, многие из которых, например, министр транспорта Регев, утверждают, что юридический советник правительства – это вообще должность консультационная, да, советник, а не принимающая решения. То есть советы пусть дает, а решать будут политики, которых выбрал народ. Ну, смотрите, в двух словах про контекст и сразу по сути. Да. После 93 года и решения Верховного суда по делу Амитай, и по прецедентному праву в Израиле юридический консультант представляет министров, которых он представляет, даже в судебной системе, через то, как он воспринимает закон, а не обязательно через то, как они ему продиктовали их представлять в законе. Это приводит к большому вопросу, прям, ну, структурному вопросу о том, в чем роль юридического консультанта, что он должен делать, в чем его обязанности, в чем его полномочия. И дилемма, она, на мой взгляд, такая. Вопрос в том, с кем мы его сравниваем. Вот если мы его сравниваем с юридическим консультантом в частной фирме, юридический консультант в частной фирме, он вот так, как Мири Регев, как вы сказали, бы хотела. Да, он должен говорить директору фирмы, грубо говоря, что об этом думает закон, какие вероятности могут быть такого решения быть законным или противозаконным, и какой шанс, если подадут на них в суд, то что он сможет защитить. В конце концов, директор решает. Так это в частных фирмах работает, и это нормальная практика. В государственных учреждениях разных, там, в больших государственных компаниях, или которые спонсируются государством, роль немножко более сильная. И, потому что там юридический советник в этих компаниях может сказать директору компании, нет, так нельзя. И его слово будет последним, и когда исполнитель или директор должен будет отчитываться перед советом директоров, то там, когда получается, юридический консультант будет больше силы. Вопрос в том, юридический консультант министров наших в Израиле, разных министерств, на какую из этих двух должностей должен быть более похож. И это спор, это неоднозначно. На данный момент, в нашей сегодняшней реальности, в какой именно должности находится юридический? До реформы, может быть, если будет реформа в этом вопросе, юридический консультант может остановить действия министра, который за него ответственен. Почти всегда у них это получается. В смысле, если юридический консультант решает, что какое-то решение министра, который его начальник как бы в министерстве, и оно противозаконное, через ту призму, как юридический консультант это воспринимает закон, то он может это решение с почти точной вероятностью остановить или отменить. И против этого и выходят политики, они говорят, что так нельзя ни в коем случае. Еще один вопрос, мне кажется, который тут очень актуальный, это кто и как их назначает. Потому что то, что реформа предложила, да, то, о чем заявлялось вначале Ирив Левином и дальше далее Симха Ротманом, то, что было написано в коалиционных договорах, это что то, что они хотят изменить, это всего лишь, что юридические консультанты в разных министерствах, и тут очень важно сказать, в предложенной реформе не было ничего про главного юридического консультанта. Там было именно про юридических консультантов в разных министерствах сказано, и они решили, что вот такие вот юридические консультанты разных министерств должны быть политическим назначением, то, что называется, видите, Мисрат Эмун, доверительная должность, которую назначает сам министр. Сегодня министр, часть в процессе назначения, но основная сила и первый человек, перед кем отчитываются юридические консультанты, это главный юридический консультант, а не их министры. И вот это вот хотели политики, хотят сторонники реформы изменить.
Ну, к чему вот, это приведет? Вот, да, к чему это приведет, это был следующий вопрос. Да, я предугадал. И к чему это может привести? К тому, что эти доверительные лица будут более или гораздо более лояльны к своим министрам и будут представлять министров полностью. Ну, полностью. И теперь, какие плюсы и минусы я, по всяком случае, в этом вижу? И тут нужно рассматривать еще в разрезе реформы, что это произойдет, если это произойдет в том виде, как хотелось изначально, конечно, то это произойдет на фоне и политических назначений судей в Верховном суде. Ну, опять же, может быть, вместе, может быть, раздельно, не знаю. Да, это как бы пункты, они независимые друг от друга. И понятно, что если на все смотреть вместе, то это мы уже, по-моему, в один из прошлых, в одной из прошлых наших встреч обсуждали. Но давайте вот в частности об этом. И с одной стороны, мне кажется, что мы как народ не хотим, чтобы юристы, которые, опять же, напомню, не выбирали с нами, были те, кто полностью последнее слово в любом вопросе. С другой стороны, мы не хотим, чтобы у наших политиков не было никаких ограничений их силы в всяких разных административных решениях, которые не на уровне всего правительства, а на уровне именно их министерства. И тут есть еще третий момент. Тут еще есть третий момент. Профессиональные политики не всегда являются профессионалами в той сфере, которой они занимаются. Например, назначают в Министерство транспорта человека, которого не имеет профильного образования, или в Министерство культуры человека, не имеющего профильного образования. У нас это практикуется в нашей стране и страны, в которых другая практика. Но в данной ситуации получается, что если не юристы будут назначать, а политики, то тогда эти назначения могут быть в меньшей степени профессиональными. Конечно. Опять же, тут с другой стороны. Тут даже, по-моему, вопрос не только в этом, а именно вопрос в том, как мы хотим, чтобы работали издержки и противовесы. С одной стороны, мы да, хотим, чтобы у политиков, которых мы выбрали, да, или которые назначили с теми, кого мы выбрали, так правильно говорить про министров, да, была сила реализовать свою политику. С другой стороны, мы хотим, чтобы они это все делали в рамках закона, с одной стороны. И с третьей стороны, есть еще один нюанс, который очень важен. Один из аспектов работы министров — это назначение на разные должности в министерстве. И мы хотим, чтобы эти назначения были профессиональными. И чтобы там было не так, чтобы я назначаю того, кто мне больше приятен, а чтобы я назначаю того, кто самый профессионал, самый лучший в этой сфере. И некоторые полномочия юрисконсультантов, это и в этом плане тоже, в плане назначения, они могут некоторым назначением сделать как бы стоп-знак. Министру вот это назначение ты не можешь сделать, он не подходит по профилю на эту должность. Но тут есть мне кажется, что если речь будет идти о решениях в сфере общей политики, то я бы хотел, чтобы у политиков и у министров да, было, конечно, слово за ними. Но если речь идет о всяких вещах, где есть потенциал на некую коррупцию или на приближенность, или на непотизм и так далее, вот там я бы хотел, чтобы у политиков не было этой силы, а чтобы она как раз была у юридического консультанта. И поэтому... Тема получается тонкая, поскольку еще в марте вот Нетаньяху, например, обвинял юридического советника Галиба Аравмяру в том, что она самовольно расширила перечень запретов, связанных с конфликтом интересов премьер-министра. Тогда было подписано соглашение Авихая Мандельблита в 2020 году, и Нетаньяху утверждает, что Галиба Аравмяра решила истрактовать эти запреты таким образом, чтобы запретить ему заниматься каким бы то ни было образом юридической реформой. И в таком случае вот... Вопрос вот этого самого субъективной трактовки, да, как, насколько может субъективно трактовать юридический советник свои полномочия и, соответственно, законы с точки зрения, может ли, например, в нынешней ситуации премьер-министр заниматься чем-то, что теоретически попадает под противоречие, под конфликт интересов. Тут, если мы берем то, что предлагают в реформе, в любом случае трактовка, она субъективная. Допустим, что и в случае, как сейчас она субъективная, и в случае, как после реформы она будет субъективная. Но просто мы хотим, чтобы юридический консультант трактовал субъективно по мнению своему, когда он назначен не по политическому способу, или чтобы он трактовал по своему мнению, когда он назначен через политический способ, кому мы доверяем больше. Мне кажется, что, опять же, если мы смотрим на структуру и мы хотим, чтобы в ней были издержки и противовесы, лучше, чтобы он был не политическим назначением, если у него есть трактовка. В случае с Барав Меира и ее трактовкой того решения Мандельблита, какая альтернатива, чтобы кто-то, кого назначил Нетаньяху, как ему удобно, да, в любом случае он назначает юрисконсультанта, но как ему удобно трактовал вещи, связанные с ним, это, мне кажется, как бы немножко противоречит ограничениям силы и разделению ветвей власти. Мы вынуждены заканчивать сегодня. Мы продолжим обсуждение реформы судебной системы в ближайшие недели.
похоже, прогресса в переговорах нет, у нас будет на это время. Спасибо большое. Много времени анализировать. Спасибо, до свидания. На этом наша программа подошла к концу. За последними событиями в израильской политике следите на страницах канала Кнессет в социальных сетях. Мы с вами встретимся ровно через неделю. Всего наилучшего.